השינוי החדש בג'ימייל ואיך להמשיך לקבל מיילים מרשימות התפוצה שאתם מנויים עליהם. אז ג'ימייל עשו לאחרונה שינוי והוסיפו בעצם עוד שתי לשוניות לתיבת הדואר הנכנס שנקראות רשתות חברתיות וקידומי מחירות. מה שקורה היום שמיילים שנשלחים אליכם מפייסבוק, גוגל פלוס, כל מיני רשתות חברתיות אחרות נכנסות ללשונית שנקראת רשתות חברתיות, ומיילים שמגיעים אליכם מרשימות הדיבור שאתם מנויים עליהם, כמו רשימת הדיבור שלי, רשימות דיבור של בעלי עסקים אחרים, נכנסים לקידומי מחירות. מי שלא הגדיר את הג'ימייל שלו בתוכנת דואר מקומית, ובעצם מתחבר כל פעם לחשבון גוגל כדי לבדוק מיילים, רואה שתיבת הדואר הנכנס הראשי לפעמים יכולה להיות ריקה, אבל הרשתות החברתיות וקידומי המחירות יהיו בהם מיילים נכנסים. אם אנחנו רוצים לדאוג לא לפספס מיילים שמגיעים אלינו ממקומות חשובים, למשל מיילים שאני שולח, אז צריך להיכנס לאותה לשונית רלוונטית, במקרה הזה קידומי מחירות. קליק ימני על העכבר על ההודעה שאנחנו רוצים להעביר לתיקייה אחרת, כרטיסייה אחרת, ולסמן את הכרטיסייה שאנחנו רוצים להעביר אליה. במקרה הזה אנחנו נרצה להעביר לכרטיסיית ראשי, כדי להמשיך לקבל מיילים לתוך הכרטיסייה הזאת ולראות אותם איך שאנחנו מתחברים לג'ימייל. שימו לב להודעה שג'ימייל רושם לכם פה למעלה. קודם כל הוא מודיע לכם שאותו מייל עבר לכרטיסיית ראשי ומציע לכם לבטל את הפעולה אם אתם רוצים, והוא שואל אתכם מה לעשות בעתיד עבור ההודעות שנכנסות מאותה כתובת מייל. האם בעצם לעשות את הכלל הזה עבור כל ההודעות העתידיות. מומלץ כמובן לסמן כן, כדי שלא תצטרכו לעשות את זה כל פעם מחדש עבור כל הודעה. זהו. אז אני מקווה שתעשו שימוש בטיפ הזה על המיילים שאני שולח, כדי שלא תפספסו תכנים והצעות מעניינות. אם מצאתם את הוידאו הזה מועיל, אני רוצה להזמין אתכם ללחוץ על הכפתור שמתחת לוידאו ולקבל גישה למועדון הדרכות שמכיל הדרכות צעד אחר צעד איך לעשות כל מיני דברים טכניים באינטרנט, בשיווק באינטרנט, יוטיוב, פייסבוק, רשימות תפוצה, וורדפרס, טכניקות סופרמן מדליקות. פשוט ללחוץ על הכפתור מתחת לוידאו ולהירשם. להתראות.